כתוב שמה, היו צריה לראש, אויביה שלו, כי השם הוגע לא פשעיה. איזה נתינת טעם יש בזה? מה זה כי השם הוגע לא פשעיה? מביא רבי יעקב מדובנה, למשל, אומר, אדם אחד, היה לו בן יחיד, אהב אותו כנפשו. בן הילד הזה מזכן חלה, נכנס לזה מחלה, מחלה קשה מאוד, ולעלת קיבה. בא הרופא, בדק אותו, אמר, זה יש לו הרעלת קיבה קשה מאוד, ושיש לו הבחין בה, הרופא, טקס בשעבת חלתה, תחילה לבייכן עשי בשרו, תחילה ללוקן את המעיים שלו, לסבך אותו. מסכן היה הילד בסכנה. אבל אם אני אביא לו רפואה נגד הרעלה, יש תפועות נגד הרעלה. אבל מרוב שנחילה של הילד הזה, שלא הבחינו במחלה מתחילתה, לכן צריך לתת לו מידה קטנה. לתת לו מידה גדולה, התרופה תהרוג אותו. צריך לתת לו תרופה במידה קטנה. זה לבד לא יספיק. התרופה הקטנה הזאת, לא תספיק. עדיין נשאר מעט מהרעת שיש בפנים בתוך מהר. אבל נתחכם אנחנו, איך נעשה? הלך והביא מהתרופה מהבית מרקחת, והילו, והגרש את כל הנושאים שם בה מעליו. צאו כולכם, צאו בחוץ. רק זה שמשרת, נשאר אתו. הוא נותן לו לשנות את הרעל, את זה הכדורים נגד הרעל, ושתה על זה מים מעט, התחיל לפעום במעיים שלו. אז היא נרגיש בחילה קשה, ותחיל להקיא. אז בא המשרת, רץ בשביל לנקות את ההקאה, והרופא גוער בו, שב בשקט, לא תלך, זה עשה דבר מרשותי, תשאיר את ההקאה. וזה, כל פעם שראה את ההקאה, עוד מחלה נפשו, ועוד פעם מקיא, ועוד פעם מקיא. עד שהקיא את כל הרעלה שיש בפנים. אם היה תקף מנקה את המקום, היה נשאר חלק מהרעלה עדיין בפנים. התרופה הועילה מעט, לא הועילה לכולו, לכל הרעלה. על ידי שנשארה ההקאה בפניו, והוא כל רגע ממאס לו ורואה את ההקאה, אז הוא ממשיך להקים, ממשיך להקים, עד שרווח לו, עד שלחם בנו הרעלה. זה משל, הנמשל, אלה הרשעים, שונאי ישראל, כמו נבוכדנצר הרשע, כמו טיטוס הרשע, אספסיאנוס, כל עוכרי ישראל, שונאי ישראל, כשירבאו ועשו צרות כאלה כדי ישראל. שתארו לכם, ישראל בגלות, איך היו מצפים רחמי שמיים, מתי יפילו אלה? מתי הם קרעו ונפלו? מתי הגיע הזמן שלהם? כל כך הסתעללו בנו, כל כך סערו אותנו, כל כך הרגו בנו. מתי יפילו אלה? הקדוש ברוך הוא מה עושה? הוא רואה כמה שענה שיש ישראל, עדיין יש עוד מעט עוונות. עוד יש קטלוגים על ישראל. עדיין לא נגמרו כל העוונות. מה לעשות? אז בגביעה את מעלת זם של אלה. לוקח את נבוכדנצר, ממשיל אותו בסוף העולם ועד סופו. כך אמרו רבותינו, נבוכדנצר מלך בסוף העולם ועד סופו. למה זה? היו שריה לראש. למה היו כל כך? כי השם הוגע לא פשעיה, יש עוונות הרבה, יש פשעים הרבה. וכל מה שעשה להם הקדוש ברוך הוא, אז אין לך פירו את כל העוונות. אז צריך כדי לגמור את העוונות, ההקעה תשאר בפניו. הנבוכדנצר יישאר, לא רק שישאר, אלא עוד יעלה מעלה מעלה במלכות שלו, מלכותו בכל מה שעלה, בשביל לכפר עוון עצם של ישראל. אז לא צריך להרהר, חמד אותה ותברך, שתבח שבו. הוא יודע, בעד, יש אנשים הרבה רשעים, גררו את עם ישראל, צערו את ישראל, הרגו בישראל, טבחו בישראל. אפילו הכי אנחנו רואים דרך רשעים צלח. הקדוש ברוך הוא לא לוקח בהם. למה הקדוש ברוך הוא, חס ושלום? למה שכח הקדוש ברוך הוא, זה נחת רחמיו על ישראל? לא, זה בשביל עוונותינו. השם רוצה לכפר לגמרי, שנהיה כולנו נקיים ממש מכל עוונות, אז אחרי משאיר אותם, נותן להם גדולה, נותן להם כבוד, כל זה בעוונותינו. ונחזור כולנו בתשובה שנאמר, נחזיר את כל ישראל בתלמודי תורה, לתורה ולמצוות. זה מה שרוצה הקדוש ברוך הוא מאיתנו.
אז בעזרת השם וגבר ישראל, יבוא משיח צדקנו, ושב יעקב ושקט ושענת ועד מחריד. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו ויהפוך את ימי הצום האלה עם שעה ויער, יפוך אותנו לששון ושמחה ושעה ונחמה, ומנהל את קודשנו ותפארתנו, ועד משיח צדקנו, אמן ואמן. מחיינה בבקשה אומר.